שניות. מוציא את המסירה שלו, אף אחד לא חשב שהוא הוציא את המסירה, אז אף אחד לא שמר עליו. ועוד גג אחד של סלאח, איזה יופי. רק למה הוא מוביל את המתפרצת? וואו! יואו, איזה התקפה, וואו, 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 וואו. הקהל שם כולו על הרגליים, ואומרים, היה שווה להישאר כאן ולסבול מהפקקים בסיום. הקבוצה הכי טובה באירופה, אין ספק, איזה יופי. איזה דבר, והנה יש עוד שניות אחרונות, אבל לא ינסו אפילו לייצר את הזריקה, הספיק להם המהלך הקודם. דובדבן שבקצפת בשביל לסיים את המשחק הזה, לקבל את התשואות מהקהל שבלאו הכי כבר עמד על הרגליים כדי לחגוג את המהלך הקודם. איפה השידור חוזר? עוד מעט אני מקווה באדיבות הבמה הספרדית לקבל את השידור חוזר. מוביל את הכדור, מסירה מאחורי הגב, קרוס אובר, מסירה מאחורי הגב, מסירה, וואי איזה יופי, זה המהלך, מהלך של השנה, זה מהלך של השנה. באמת, פשוט תענוג. 2.17 בחור. 2.17 מתוניס. זה טיקי טקה במדרידאית. שחקן שהתחיל בליגה התוניסאית, בקבוצה שאני מודה שאני אפילו לא יודעת איך להגות את שמה כמו שצריך. הוביל את נבחרת תוניס לזכייה באליפות אפריקה ב-2011, היה גם ה-MVP של הטורניר. אבל ביורוליג מקבל דקות צנועות, בטופ 16, 6.5 דקות למשחק, 11 דקות עונה עצמה, טיקי טקה במדרידאית. טיקי טקה במדרידאית, שותף שלם, כמעט 19 דקות הוא משחק היום, ובאמת ריאל מדריד נתנה לנו כאן הצגת כדורסל ללקק את